הקישור לשאלה למטה, אז לצפות בזה, כי אני מקריא את זה. נתונה סדרה חשבונית A עולה שאיבריה הם A1, A2, A3, לא כתוב AN, והפרשה D. הפרשה זה D, בסדר? מסמנים ב-SN את סכום N האיברים הראשונים בסדרה A לכל NTV. טוב, דבר שאנחנו מכירים, SN סכום של, N איברים ראשונים. לכל NTV כמובן, מגדירים סדרה נוספת B, שאיבריה הם B1, B2, B3 וכו'. יכול להיות BN, זה לא אומר, פשוט זה לא כתוב, זה לא... איברי הסדרה B מקיימים BN שווה SN ועוד 1 מינוס SN. אז את זה אנחנו צריכים להכיר את הדבר הזה, כן? שימו לב, BN זה SN, מי זה ה-S? זה זה, הסכום של האיברים של סדרה A. אנחנו צריכים להכיר מעין נוסחה, זו נוסחה, בכלל בכל סדרה, אם אני רוצה, למשל, אם יש לי סדרה כלשהי, נקרא לה C1, וזה CN, פה יהיה CN מינוס 1, בסדר? אם אני רוצה לבטא איבר בסדרה, איבר כללי בסדרה בעזרת סכום, אנחנו נעשה הסכום של כל הסדרה, שזה SN, פחות הסכום של ה-N מינוס 1 איברים, מינוס S מינוס 1. כלומר, כל זה פחות זה תמיד יבטא את האיבר הזה. אז מה בעצם כתוב פה? בואו נסתכל רגע. יש לנו B1, לא, יש לנו A1, A2 וכו', עד AN, ויש AN ועוד 1. מה בעצם ביטאו לנו בזה? כשתשכחו רגע מה-BN. שאמרו SN ועוד 1, זה כל זה, פחות SN, פחות הסכום של N איברים. שוב, SN ועוד 1, פחות SN איברים. את מי ביטאנו? בעצם זה AN ועוד 1. אז BN הוא שווה AN ועוד 1. אז כבר אפשר לחתום ולומר, רגע, סדרה B היא בעצם... גם סדרה חשבונית, כי היא בנויה מהאיבר של הסדרה החשבונית. מה למשל? למשל, B1, אם אני שם פה B1, אז N זה שווה 1, אז זה שווה ל-N, A, N ועוד 2. A, N שלנו זה 1, 2. בוא נעלה 2. B2, אז N עכשיו הוא 2, הוא שווה ל-A, 2 ועוד 1, שווה ל-A3 וכולי. אז אפשר לראות שזו סדרה חשבונית BN. אבל עוד לא ניגשנו לשאלה. כן, הם שואלים, האם הסדרה B היא סדרה חשבונית? נמק. אז זה הנימוק, אבל נראה את זה בעוד דרך. בעוד דרך, נניח שתלמיד לא כל כך בטוח בעצמו, בהסבר הזה, כי זה נחמד ככה, אחרי הבחינה לבוא להגיד, אתם רואים ככה ככה. אז בואו נלך לפי הכללי העבודה שאנחנו עושים. זה כן, זה את הנוסחה הזו אנחנו מכירים. בסדר? אז זה אנחנו צריכים לדעת את זה, לבטא את זה, זה AN ועוד אחד. ביטאנו את BN באמצעות AN. איך מוכיחים שסדרה, או בודקים אם סדרה היא סדרה חשבונית? צריך לראות שההפרש בין BN ועוד 1 מינוס BN הוא מספר קבוע. הפרש בין שני איברים סמוכים. זה מייצגים שני איברים סמוכים. מי שרוצה יכול לעשות BN ו-BN מינוס 1. או לא חשוב, שני איברים סמוכים. אז איך נבטא את BN ועוד 1 בעזרת הנוסחה הזו? בעיקרון שיש נוסחה כזו בסדרות, זה אומר מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. אז אם אני רוצה לבטא את BN ועוד 1, כן? אז הנוסחה זה BN ועוד 1, שווה מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. AN ועוד 1 ועוד 1. זה, מה שכתוב פה יהיה כתוב פה. ויש פה את ועוד 1. אז בעצם BN ועוד 1 זה AN ועוד 2. אז זה AN ועוד 2, פחות BN. BN מי זה? האם AN ועוד 2 פחות AN ועוד 1, האם זה מספר קבוע? כן, אנחנו יודעים שסדרה A היא סדרה חשבונית, וזה הפרש בין שני איברים עוקבים, שני איברים צמודים בסדרה, זה הפרש בין שני איברים צמודים, ואנחנו יודעים שהפרש הסדרה זה D. מסקנה, הסדרה B, אוקיי? הסדרה B היא גם סדרה חשבונית שהפרש של ה-D.
אז הסברנו את זה מילולית והראינו את זה ככה. האם הסדרה B זהה לסדרה A? כמעט, היא כמעט זהה לה. יש להם אותו הפרש, אבל בואו נסתכל רגע. אנחנו רואים ש-B1 זה A2. כן? אז בעצם נניח אם הסדרה A2, A, מתחילה מ-2, 4, 6, 8 וכולי, ההפרש הוא 2, סדרה B מתחילה ב-4. כי אומרים B1, האיבר הראשון, זה הסדרה A, נניח. אז סדרה B מתחילה מ-A2. סדרה B תתחיל מ-4, 6, 8, 10. יהיה לה אותם איברים. בקיצור, סדרה B היא סדרה A, היא סדרה A, אבל בלי האיבר A2. בלי האיבר, סליחה, בלי האיבר הראשון, A1. זה ההבדל. בסדר? אותה סדרה עם אותו הפרש, רק שהיא מתחילה מאיפה שסדרה A מתחילה באיבר השני. כלומר, היא מתחילה מהאיבר השני של A2. אז זה הכל. תראו, זה הסבר מאוד פשוט. עד עכשיו, ביקשו ממני דברים לא כזה מפחידים, וזה מעיד שכנראה מבקשים ממני לעשות בזה שימוש להמשך, או מובילים אותי. זה נקרא סעיפים שמובילים אותך לאט לאט לתשובות כדי שלא תיבהל. מסמנים TN את סכום האיברים של הסדרה B. אז TN שווה B1 ועוד B2 וכולי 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 BN. מסמלים TN הסכום של האיברים של הסדרה B. הוכח כי לכל N טבעי זוגי, N טבעי זוגי מתקיים, TN שווה B1 ועוד B2 כפול B1 מינוס B2 ועוד, אני מחק שמה, B3 ועוד B4 כפול B3 מינוס B4. B4 ועוד וכולי וכולי וכולי. Bn מינוס 1 ועוד Bn, Bn מינוס 1 מינוס Bn. וכל זה חלקי מינוס, מינוס D. אני מסתכל פה בשאלה ואני רואה, הסבר רבה, מסמנים זה, הוכח כי לכל N טבעי זוגי מתקיים הדבר הזה. קודם כל הביטוי הזה נראה מפחיד. אבל בסדרות אנחנו מכירים את זה, את הביטויים האלה. הם נראים ככה מפחידים בהתחלה. וזה, אבל אין זוגי. מה הקטע עם אין זוגי? זה אני יכול להתחיל לעבוד עם זה אולי, לעשות משהו, אבל מה הקטע עם אין זוגי? אתם יודעים מה? לא יודע. בסדר? לא יודע. בואו נפרק את זה. זה, אני מסתכל, ואם פתרתי כמה פעמים סדרות, אנחנו רואים שמסתתרת פה נוסחה, נוסחת כפל מקוצר, מה שנקרא נוסחה להפרש ריבועים. זה קורה לא פעם בסדרות. מביאים לנו דבר כזה, A2, A1 בריבוע, נניח, A3 בריבוע ועוד, לא, A2, סליחה. מביאים לנו דבר כזה. אני מזהס, זה נוסחה להפרש ריבועים. מה נוסחה להפרש ריבועים? זה זו. A מינוס B, A בריבוע מינוס B בריבוע, זה מתפרק ל-A מינוס B, A פלוס B. אז גם זה מתפרק, A2 מינוס A1, אני כרגע מנותק מהשאלה, A2 פלוס A1. מה שאני מרוויח מזה, ש-A2 פחות A1, אם זו סדרה חשבונית, זה בדיוק D, זה ההפרש של הסדרה. ואז אני עושה D כפול A2 ועוד A1. בסדר? הדגמנו את זה לא פעם בקורסים שאנחנו עושים בסדרות. אז גם פה אני מזהה, רק שהפעם זה לא כתיבה כזו, אלא הם כתבו לי את זה ככה. ממש כתבו לי את זה במפורש. בסדר? ממש כתבו לי את זה במפורש. מה אני רואה? שזה לא בדיוק D, זה הפרש בין שני איברים סמוכים בסדרה החשבונית, אבל זה לא B2 מינוס B1. B2 מינוס B1 זה D. אבל אם אני עושה B1 מינוס B2, זה יהיה מינוס D. זה יהיה ההפרש, אבל שלילי. כן? B2 פחות B1 זה D, אז B1 פחות B2 זה מינוס D. אז גם פה מתקיים מינוס D. וגם פה מתקיים מינוס D. בעצם,
אני יכול להוציא מינוס D גורם שותף, פה יישאר לי B1 ועוד B2. פלוס, זה יצא, נשאר לי B3, B4. ועוד, זה יצא, המינוס D נשאר לי BN מינוס 1 ועוד BN. וכל זה חלקי מינוס D. זה וזה מצטמצמים, בעצם מה קיבלתי? שזה הסכום של הסדרה B. ואמרו לי ש-TN הוא הסכום של סדרה B. אז מה הוכחתי? שהביטוי הזה נכון. הביטוי הזה, איפה זה? הוכחתי לכל הנתיבים מתקיים. כן, זה עצם ההגדרה. חזרתי להגדרה של TN. TN הוא סכום האיברים של סדרה B. וזה מה שהיה צריך להוכיח. אבל היה משהו שלא ידעתי, נכון? ובתור תלמיד המשכתי, ואתם יודעים מה? לפעמים אם לא מתעכבים על משהו, לא הדגישו שם את זה בשחור או בקו, אמרו זוגי. אם זה, עושים את זה בשחור או בקו, אני אעצור רגע ואני אגיד, אוי, זה משהו חשוב, הדגישו לי, עשו לי. הם עשו את זה ככה, אז הנה, שרדתי בלי להבין את זה. הוכחתי ש-TN זה הסכום של הסדרה של B, וזה מה שהגדרתם. אמרתם ש-TN זה הסכום של סדרה B. מה הקטע של עבור כל זוגי? בואו נראה מה היה קורה. אם, כן, אם אין לי איברים זוגים, בואו נסתכל, נניח, בואו נעצור ב-B5. יש לנו 5 איברים, בסדר? אני אתן לכם דוגמה. אז זה יהיה B1 מינוס B2 ו-B1 כפול. סליחה, ועוד. הלאה. אחר כך מה זה הולך? 3 ו-4, נכון? זה החוקיות של הסדרה. זה B3 מינוס B4. ואז, יש לנו, אמרתי, 5 איברים, אי-זוגי. ואז B5 אין לו בן זוג. אם אין לו בן זוג, אני לא אוכל לעשות את הדבר הזה. לא יהיה לי נוסחה להפרש ריבועים, ואני לא אוכל להוציא D החוצה. אתם רואים? אם דוגמה יש 5 איברים, אני תקוע עם B5. B1, B2, B3, B4, B5 חייב שיהיה בזוגות. אחרת לא יהיו פה זוגות ולא יתקיים הדבר הזה. זה הולך בזוגות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ולכן מספר האיברים צריך להיות זוגי. אם אני סוכם מספר אי-זוגי של איברים, זה הנוסחה הזו לא תעבוד. אם אני סוכם מספר אי-זוגי של איברים, הנוסחה הזו לא תעבוד, כי לא יהיה לה איבר האחרון בן זוג, ולכן הנוסחה הזו לא תקפה. בסדר? אז זה היה מה שהיה זוגי, אבל מה שהדגמתי לכם, שגם אם לא התעכבתי על הפרט הזה וזרמתי עם השאלה, הסתדר לי. במקום לשבת על השאלה ולהגיד רגע זוגי ולנסות להבין, אם בכלל הייתי מבין, וסתם בזבזתי זמן. אז שוב, העניין הוא שזה לא היה מודגש בשחור או בקו למטה. אם זה כן, הייתי מתעכב על זה. טוב, נתנו לנו ככה, B1 בריבוע, מינוס B2 בריבוע, אני חושב שכבר דיברנו על זה לפני רגע, ועוד B3 מינוס B4 בריבוע, ועוד B39 בריבוע מינוס B40 בריבוע, וזה שווה למינוס 95, מינוס 95. כמו כן נתון ש-T5 שווה מינוס 20. אי-זוגי, לא נשתמש בנוסחה ההיא. אבל עזבו, רגע, עוד פעם להתבונן. B1 בריבוע מינוס B2 בריבוע. זוכרים מה זה היה? זה בעצם, אני מפרק את זה לפי נוסחה, להפרש ריבועים. כפול B1 ועוד B2. ועוד B3, B4, נכון? עד שאני מגיע ל... B39 מינוס B40 וזה B39 פלוס B40 וזה שווה למינוס 95. זה ממש מזכיר את מה שעשינו בסעיף א', אוקיי? זה סיכמנו, B1 מינוס B2 זה מינוס D. נוציא אותו גורם שותף, נקבל B1
ועוד B2. כנ"ל מה שהיה כתוב פה, גם היה שם עם B3, B4, זה גם יהיה מינוס D, אז ועוד B3, ועוד B4, וכו'. ועוד זה, מינוס D, הוא כבר יצא החוצה, נשאר לנו B39 ועוד B40. וזה שווה למינוס 95, כמו שאמרו. מה זה? יש לי פה מינוס D. מה זה? זה סכום של 40 איברים בסדרה B. סכום של 40 איברים בסדרה B. לא שובר את הראש. ברגע שאני רואה סכום, אני משתמש בנוסחת סכום של סדרה חשבונית, נכון? זה שני B1 ועוד N מינוס 1. אני רואה שפה זה סכום, זה מינוס D ממתין פה. סכום של 40 איברים, אז 40 זה 39 כפול D. כפול N חלקי 2, 40 חלקי 2 זה 20, וזה שווה למינוס 95. בסדר? כרגע אין לי מה לעשות עם זה, אני אלך לנתון הזה, אני אראה מה יוצא ממנו, ואז אני אחליט מה אני עושה בין המשוואות האלה. לא להתעסק עם דברים כאלה, להשאיר את זה, נקבל תמונה ואז נדע מה לעשות. T5, T, אמרנו זה סכום של N איברים ראשונים בסדרה החשבונית. אז בעצם T5 זה סכום של 5 איברים בסדרה החשבונית B. אז מינוס 20 שווה 2B1, לפי הנוסחה, ועוד N מינוס 1, אנחנו סוכמים פה 5 איברים, זה 4, D. סגור סוגריים, כפול N חלקי 2. 5 חלקי 2 זה 2.5. פה נראה שאפשר קצת לטפל בעניינים. אפשר לחלק ב-2.5. מינוס 20 חלקי 2.5 זה מינוס 8. 2B1 ועוד 4D. אפשר לחלק ב-2, מינוס 4 שווה B1 ועוד 2D. עכשיו אני מסתכל, אני רואה שבסך הכל יש לי שתי משוואות בשני נעלמים. איך עושים את זה? בואו נבודד פה ונציב. נבודד ונציב. אני אבודד את B1, מינוס 4, מינוס 2D. ונציב. מינוס D, במקום B1 אני רושם 2 כפול זה. 2 כפול מינוס 4 מינוס 2D. ועוד 39D שווה ל... כפול 20 שווה למינוס 95. מינוס D, בוא נפתח פה, זה מינוס 8, מינוס 4D פלוס 39D. כפול 20, שווה מינוס 95. זה וזה מתחברים, את ה-20 אני אעביר לפה. זה מינוס 20D, כפול. מינוס 8, מינוס 4, 39, וזה עוד 35D, שווה מינוס 95. פתיחת סוגריים, זה יוצא 160D, מינוס 700D בריבוע. מינוס 95, שווה מינוס 95, כן? פתחתי סוגריים. טוב, זו משוואה ריבועית, בואו נסדר אותה, 700D בריבוע, ועוד 160D פלוס 95 שווה 0, העברתי 95 לצד השני. משוואה ריבועית, בואו ניקח אוויר, מינוס 700, 160 ו-95. אוח, D שווה חצי. ומינוס 19 חלקי 70. זה בטח מספר כזה שאנחנו לא אוהבים אותו, אנחנו חושדים בו, אבל תמיד בכל שאלה, אם אני מקבל שתי תשובות, אני צריך להסתכל בשאלה אם יש משהו שסותר. לא כתבו לי פה, קבל שתי תוצאות, או בהמשך, אני זורק מבט. לא כתבו לי, תבחר את ה-B החיובי, את ה-D החיובי שמצאת. כל מיני רמזים כאלה שאומרים לי את מי לפסול. אני לא רואה את זה בהמשך, ולכן משהו בשאלה, אחד מהם צריך לסתור משהו בשאלה. נתונה סדרה חשבונית A עולה. הסדרה A עולה. D זה ההפרש שלה. D זה ההפרש של סדרה B וגם של סדרה A. אם הסדרה עולה, ה-D שלה, ההפרש שלה צריך להיות חיובי. להוסיף כל פעם כדי שהיא תעלה. ולכן זה נפסל, D שווה חצי. D שווה חצי, אז אפשר למצוא את B, נכון? איפה היה את הנוסחה? הנה. מינוס 4, B 1 שווה. מינוס 2 כפול חצי. זה B1. הצבתי. זה
מינוס 1, מינוס 5. B1 שווה מינוס 5. אז אמרו לנו, תמצאו את B1 ואת ההפרש. אוקיי, אנחנו לקראת סעיף ג' ד', אחרון. סעיף ג' אני נוער לב. עכשיו, שימו לב, אתם שמתם לב שאני פותר את זה כמעט בלי לקרוא מה מבקשים מאיתנו? כי ברגע שיש לי נתונים, אני מפרק אותם, נותנו לי שתי משוואות, אני פותר. בסוף אני מסתכל, אומר, צריך למצוא את B1 ואת D. וזה מה שמצאתי. אין לי ברירה. מחברים בזה אחר זה את כל איברי הסדרה A, הנמצאים במקומות האי-זוגיים, החל באיבר הראשון. אוקיי, איברים האי-זוגיים, החל מהאיבר הראשון. מהו המספר המינימלי של איברים שיש לחבר באופן זה, כדי שהסכום שיתקבל יהיה מספר חיובי שלם? בואו נטפל בסדרה B, A, ונראה מה הקטע שלה. אז קודם כל, סדרה A. ההפרש שלה כמו של B, אז D שווה חצי. זוכרים מה היה לנו? היה לנו B1 שווה A2. זה היה לנו בתחילת השאלה. B1 שווה ל-A2, כלומר A2 שווה כמה? מינוס 5. אז בואו נמצא את A1. בעצם A2 זה A1, נכון? ועוד D. אז אם A2 זה מינוס 5, שווה A1 ועוד D זה חצי. אז A1, אני מעביר חצי במינוס, זה מינוס 5.5. A1 מינוס 5.5. שואלים כמה, אז זה A1. אוקיי, A1 זה מינוס 5.5. ההפרש הוא חצי. כמה איברים אני צריך לסכום כדי לקבל, שיתקבל מספר חיובי שלם. לעבור, לעלות, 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 עד שאני אקבל מספר חיובי שלם. בסדר? מספר חיובי שלם. כמה איברים צריך לסכום כדי שנגיע לאיבר חיובי שלם הראשון שנקבל. ואז יש לנו A3, זה A1, A3, A5. בקיצור, לסכום איברים במקומות האי-זוגיים. האיבר הראשון זה מינוס 5.5. מה ההפרש הסדרה? מה ההפרש הסדרה? שימו לב, כאשר אנחנו מטפלים באיברים במקומות האי-זוגים, גם זו סדרה חשבונית, גם היא סדרה חשבונית, שהאיבר הראשון שלה זה יהיה A1, אבל ההפרש הוא יהיה פעמיים מההפרש של הסדרה המקורית. אם הסדרה המקורית, ההפרש שלה זה חצי, ההפרש פה יהיה 1, חצי ועוד חצי, כי אנחנו מדלגים על האיבר 2, מדלגים על A2. עד A2 זה חצי, ומ-A2 ל-A3 זה עוד חצי, אז מפה לפה זה 1. אז יש לנו סדרה, שהאיבר הראשון שלה זה מינוס 5.5, ההפרש הוא 1, ושואלים כמה נסכום, כמה איברים נסכום, כדי לקבל מספר שלם חיובי. אז בואו נראה. אנחנו ננסה לראות כמה איברים, הלא זה הולך, אנחנו מחברים שלילי ועוד שלילי ועוד שלילי, ואז מגיעים למספרים חיוביים, מחברים אותם לשלילי, עד שזה מתאפס, ואז נראה מה קורה. בואו נחפש כמה איברים הסכום שלהם 0. כמה איברים הסכום שלהם 0. S שווה 0. הסכום של הסדרה זה 2A1, 2 כפול מינוס 5.5. ועוד, הפרש הסדרה זה 1 כפול N מינוס 1, כי אנחנו לא יודעים. כפול N חלקי 2 שווה 0. אפשר לחלק ב-N חלקי 2, כי זה שווה 0. מה נקבל פה? זה מינוס 11 ועוד n מינוס 1 שווה 0. n שווה 12. אז אם אני סוכם 12 איברים בסדרה האי-זוגית, 12 איברים אני אקבל 0. הסכום של 12 איברים ראשונים בסדרה האי-זוגית הוא שווה 0. עכשיו תראו, אני יכול לבוא להגיד אז טוב, אז אתם רואים, הגענו לפה, נחבר עוד שני איברים, נקבל זה. ראיתי הסברים כאלה בכל מיני דברים. אני לא אוהב את זה. אני במבחן לא יכול להגיד, טוב, אז אם הגעתי לפה אפס, אז אם אני אוסיף עוד דבר, אז הוא יהיה ככה, אז אם ככה, בסדר. אנחנו רוצים בצורה בטוחה, תוך הבנה, כי אני נמצא במבחן ואני רוצה להיות בטוח במה שאני עושה. שימו לב, אני אעשה רגע שינוי, ובמקום לקרוא לזה A, לסדרה אי-זוגית של A, אני אקרא C.
C1 זה ה-A1, נכון? C2 זה האיבר השני בסדרה האי-זוגית, בסדרה האי-זוגית. וזה C12. אני אגיד לכם למה אני מחליף את זה. כי אם אני אגיד לכם, סכמנו 12 איברים בסדרה, זה בעצם 24 איברים בסדרה המקורית, וזה מתחיל לעשות סלט. סכמתי 12 איברים, עכשיו אין לי את כל החומר הזה, כבר לא מעניין אותי. אני בסדרה הזו, האי-זוגית, שמה אמרנו? האיבר הראשון שלה זה מינוס 5.5, ההפרש הוא 1, ההפרש הוא ה-1, סכמתי 12 איברים, הגעתי ל-0. עכשיו אני מתחיל לקבל סכום חיובי, נכון? כי מפה זה 0, זה לא מעניין. C13, בואו נבדוק, אולי C13 זה מספר חיובי, ואז, כי אמרו לי כמה מספרים מינימלי לחבר. אז בואו נבדוק מי זה C13, זה לא כזה סיפור. C13 זה האיבר בסדרה האי-זוגי, שווה A1, או C1, ועוד N מינוס 1, 13 מינוס 1 זה 12, כפול D. D, הפרש הסדרה זה 1, בסדר? 12 פחות 5.5 זה 6.5. עד פה כל זה זה 0, אז קיבלנו 0 ועוד 6.5. בואו נראה כמה איבר C14. C14 שווה מינוס 5.5, A1, ועוד 13 כפול 1. זה יוצא 7.5, נכון? 3, 7.5. אז 0 ועוד 6.5, עוד לא עומד בתקן, אומנם חיובי, אבל לא שלם. 6.5 ועוד 7.5 זה יוצא 14. חיובי. חיובי ושלם. אז מספר האיברים בסדרה האי-זוגית שאני צריך לחבר הם 14 איברים. וככה ללכת לגישה הזו, ולא בהסברים תיאורטיים, כן, אם הגעתי וגם ככה, אני יודע שיהיו כאלה שיגיבו, אפשר לעשות ככה, אבל זה לא צורה. ככה במבחן. אז אני פותר את זה כמו שאמורים לפתור את זה במבחן. זה גם דרך המלך, היא דרך בטוחה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.